תגידי לי, לא נמאס לך לעשות משכורת של 6-8 אלף שקל בחודש? אם הייתי אומרת לך ששנה מהיום את תוכלי להרוויח בין 40 ל-100 אלף שקל בחודש, מהמקצוע הכי חם ולועט היום בעולם הביוטי. אז תני לי לגלות לך סקופ, זה אפשרי. ואיך אני יודעת? כי לי ולתלמידות שלי זה עבד. אצלנו, באקדמיית זוהר חן, את תלמדי מקצוע שבו תוכלי להתפרנס כמו שתמיד חלמת, בלי בוס על הראש, בלי לחצים ועם המון יופי וסטייל. היי, נעים מאוד, שמי זוהר חן ואני הבעלים של האקדמיה לאיפור קבוע המובילה בירושלים. עד לפני 3 שנים הייתי בונת ציפורניים ובקושי סגרתי את החודש. תמיד הייתה לי תשוקה לעולם הביוטי, אבל החיים שלי היו תקועים. למדתי, נפלתי, חקרתי, ובסוף יצאתי עם שיטה פורצת דרך. וכבר, אחרי זמן קצר, יצאתי לחופש הכלכלי שתמיד חלמתי עליו. ועכשיו אני רוצה לעזור לך לעשות את זה. אני מזמינה אותך להצטרף לאקדמיה שלי ולצאת עם מקצוע מדהים, פורץ דרך ורווחי. תשאירי לי מספר טלפון ואחת מהנציגות המדהימות שלי תחזור אלייך כבר מחר. בואי ניקח את החיים שלך שלב אחד קדימה.